שלום לכם, ילדות וילדים. אתם מכירים אותי? לא? אשאל אתכם חידה. מי זה? אוכל בוטנים, עושה פרצופים, מטפס על עצים, מדלג על בתים, בקיצור, מלך התעלולים. נו, מי זה? רגע, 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 לא כולם ביחד, טענו אחד-אחד. אתה שם בפינה, אה? Huh? נכון, צדקת. זהו קופיקו, קופיקו. וקופיקו זה אני. ועכשיו אספר לכם, ילדים, איך התגייסתי לצבא. כן, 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 אני קופיקו בצבא. יום אחד, הופיעו הדוד שמעון והדוד הנחמה לבושים בגדי חג. ראו, ראו, איזה אורחים באמצע יום חול ספגה סבתא כפיה. מה קרה? חתונה? בר מצווה? לא חתונה ולא בר מצווה, השיבה הדוד הנחמה. עלייך לדעת, סבתא, כי מהיום והלאה איננו סתם דוד ודודה. הורים של קצין אנחנו. קצין. חיבקה אותם סבתא, זאת אומרת שצביקה קצין. כן, אמר הדוד שמעון, הוא סיים את קורס הקצינים. צריכה את לראות אותו, בחור כארז, יש לו עלי זית על הכתף. טוב שלא על האף, אמר קופיקו. אתה כלכלך לך מכאן, גירשה אותו סבתא במגבת מטבח. הזמינו אותנו לחזות במפגן קורס הקצינים, אמרה הדודה בגאווה. האם אוכל לבוא איתכם? הפציר יורם. הסתכל הדוד בדודה, הסתכלה הדודה בדוד, מסכימים, נענו שניהם בראשם. יופי, יופי! קרא קופיקו ורקד על רגל אחת. נוסעים לצבא, נוסעים לצבא! ראו גם ראו איזו שמחה, קרא יורם. כאילו הזמינו אותך. לא, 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 לא. נבהלה הדודה, חס וחלילה. קופיקו... אתה תישאר עם סבתא ותעזור לה לשמור על התאומות. או, oh, הנה הן כבר בוכות. אני אראה להם, דיבר קופיקו לעצמו בכעס, נראה מי יהיה במפגן הצבאי. אלבש עכשיו את מדי הצבא ואחר כך נחשוב מה לעשות. הוא ידע בדיוק איפה מונחים בגדי הצבא של אבא. הבגדים שכנו מגוהצים ומסודרים בארון. וכשאבא יצא למילואים, היה לובש אותם. חרש סגר אחריו את הדלת, הוציא את חולצת החקי עם השרוולים הקצרים. השרוולים היו כמובן ארוכים עליו. גם מכנסי החקי הקצרים היו ארוכים על קופיקו. הכובע גלש על פניו, ואפילו אוזניו לא עצרו בעדו. הוא נזכר מה עושה אורנה במקרים כאלה. לקח סיכת ביטחון, הקטין את הכובע, חבש אותו, וחמק דרך חלון האמבטיה. אם אלך ברגל, אבוא אחרי המפגן, אמר לעצמו בעצב. לקח את תרמיל הצד של אבא, חצה את הפרדס, קפץ את הגדר, והגיע לכביש. אה, oh, איזה טיפש אני. יכול הייתי לקחת את חושם, החמור, ולרכב עליו עד המחנה. אבל טוב שלא לקחתי אותו. איזה מין קצין אהיה? קצין על חמור. אף פעם לא ראיתי קצין שיש לו חמור במקום ג'יפ. הלך והלך. מכונית צבאית טסה על הכביש. אסע בטרמפ! נצנצה מחשבה בליבו. נופף בידו, והמכונית נעצרה על ידו בחריקה. לאן? שאל הנהג. למחנה 22! השיב קופיקו. כיוונת למטרה! התחייך הנהג. אני נוסע לשם. קפוץ ועלה על המכונית. <מחנה> כשהגיעו למחנה, הלם ליבו של קופיקו. מה יהיה אם יכירו אותי ולא ירשו לי להיכנס? הרהר. לפתע ראה את הנהג מוציא ראשו ואומר לזקיף שליד הכניסה, הכל בסדר, כולם לחגיגה. איזו חגיגה? שאל הזקיף. מפגן קורס הקצינים? צחק הנהג. אני נוהג לקרוא לזה חגיגה. המחנה מלא אורחים, אמר הזקיף. בעוד רבע שעה מתחילים. הרים את צינור הברזל המשמש שער, והטנדר נכנס. אך נעצר הטנדר, קפץ קופיקו ראשון מתוכו. היכן היה המפגן, לא ידע. אולם הוא התחיל ללכת אחרי החיילים. במקום להגיע אל ספסלי המוזמנים, נקלע אל תוך קבוצת חיילים. ולפני שהספיק לעבור אל רחבת האורחים, נשמעה שריקה. החיילים רצו, וקופיקו רץ אחריהם. הם הגיעו אל רחבה, שבקציה התנסו עצי אקליפטוס ענקיים. אולי בגובה עשר קומות? כיתה, כיתה אדום! נשמעה פקודה ממש מאחורי אוזנו. אתה! מה אתה עושה שם עם התרמיל? צרך המפקד. זרוק אותו לכל הרוחות. אוי ואבוי, יהיה לי משלומקה! חשב קופיקו. באין ברירה זרק את התרמיל. התרמיל נפתח, ומתוכו עפו לצדדים... שלוש סוכריות על מקל, של נוגה, של יורם ושל אורנה, והמוצץ האדום של אודליה, והיו שם עוד כמה ביסקוויטים וחתיכת עוגת קרם שהפכה לדייסה. חייל עם מוצץ ושלוש סוכריות על מקל, צרך המפקד. איפה נשמע דבר כזה? ועוד במפגן הסיום. תקיעת חצוצרה נסרה בחלל הכיכר. אחרי התקיעה, הסביר המפקד, אנחנו מתחילים במפגן. א', גלישת טרזן. הוא ודאי ראה את הסרט של טרזן, חשב קופיקו. אם הוא ישחק את טרזן, מעניין מי ישחק את שיטה. טרם סיים קופיקו מחשבותיו, המשיך המפקד. ב', הליכת זיקית. הליכת זיקית? תמה קופיקו. החיילים אינם יכולים ללכת כבני אדם והם צריכים ללכת כמו זיקית? איזה מין צבא הוא זה? יש שאלות? נשמע קול המפקד. איש לא נע. תרגיל החל! נשמעה פקודה וראשון החיילים טיפס על עץ האקליפטוס. מה הוא עושה? תמה קופיקו מה, בצבא עורכים תחרות בטיפוס על עצים? החייל החזיק בחבל והתחלק למטה. גם כן קונץ, חשב קופיקו, ועוד אומרים שקשה בצבא, כל הזמן משחקים. בזה אחר זה עלו החיילים והתחלקו למטה על החבל. כשהגיע תורו של קופיקו, היסס לרגע. פחדן, עלה, לחש המפקד בזעם. כהרף עין טיפס קופיקו על העץ, ובטרם הספיק המפקד להסתכל, כבר התחלק על החבל. מחיאות כפיים נשמעו מעבר הקהל. קדימה! פקד המפקד. קופיקו ראה שני חבלים מתוחים מעל לנחל מים, ושתי פלוגות חיילים התחרו זו בזו. החיילים זחלו על החבל בעזרת ידיהם ורגליהם, ממש כמו זיקית. אה, oh, עכשיו אני מבין מדוע קוראים לזה זיקית! אמר קופיקו בליבו. בכיתה של קופיקו היה אחד שמן שאך בקושי זחל על החבל. אה, על איזו כיתה נתנו לי לפקד, רטן המפקד, והפנה מבטו לעבר קופיקו. ברנש זה, למשל, מלמל ברוגז, היה צריך להיות בגן ילדים, לא בצבא. אה, הפסדנו. התקדם, בעל המוצץ, אמר לקופיקו, לטפס טיפסת די טוב, נראה עכשיו אם יודע אתה לזחול כמו זיקית, רק אל תלך אחורה, זכור הכיוון הוא שם. קופיקו לא השיב ולא הרים קולו, יערי היפן יכירוהו. כאשר עלה קופיקו על החבל, כבר היה יריבו במחצית הדרך. כהרף עין השיג אותו, אולם במקום להתקדם, החל להשתולל על החבל. לפתע שמט יד ורגל ונתלה באוויר. אוי! Oh! נשמעה הנחה בקהל, אך קופיקו תפס ברגליו בחבל, שמט ידיו, ונתלה כלפי מטה. הוא ייפול! הוא ייפול! הוא ייפול! לחשו החיילים. החייל הזה השתגע, אמר המפקד והסמיק כסלק. הוא הופך את הצבא לקרקס. לפתע הזדקף קופיקו והחל להלך על החבל. קדימה, קדימה לכל הרוחות, קרא המפקד כשהוא מהדק שיניו מכעס. הפסק עם הלהטוטים, הוא משיג אותך! קופיקו אחז בחבל, אך במקום להניף אותו קדימה, החל מסתובב באוויר. כל הקהל פרץ בצחוק. שוב החייל המצחיק, אמר יורם, וצבט לאורנה בזרועה. אז מה אתה צובט אותי? כעסה אורנה. הסתכלי וראי איך הוא משגע את כולם, צחק יורם, הוא רוקד באוויר. נחמה? לחש הדוד שמעון באוזן הדודה נחמה. האם איני חושבת שהחייל הזה הוא לא כל כך בסדר? אותו רגע התהפך קופיקו באוויר, ובמקום לשוב ולתפוס בחבל, טרח, נפל לתעלת תעלת המים. צא, צא מהמים! צרך המפקד. אני לא יכול! קרא קופיקו בפה מלא מים. מה זאת אומרת אינך יכול? הראים המפקד בקולו. המכנסיים, המכנסיים, המכנסיים שלי עבדו במים! הלל קופיקו. יצא מהמים כשהוא אוחז בידו את מכנסיו הגדולים של שלומקה לבל ייפלו. זה קופיקו! לא יכול יורם לעצור בקולו. כעבור רגע נראה קופיקו רטוב ומכוסה בוץ, ואחר נעלם בין עצי האקליפטוס.